יצריך אדם לדעת, לפעמים שאתה מתפלל, גם אחד הקטעים. הרב, אתה יודע למה אני לא מתפלל? למה אתה לא מתפלל? וואלה, הוא לא עונה לי. אולי הוא בממתינה. משוגע לגמרי. מה זה הוא לא עונה לך? הוא עונה לך. התשובה קיבלת. אתה יודע מה הוא ענה לך? לא! לא זה תשובה או לא תשובה? גם לא זה תשובה. היה... איך קראו לו? איך קראו זה שנהרג בצומת של יהוד? איך קראו לו? זה שהיה... שחטפו אותו. גלעד שליט. נחשון וקסמן, עליו ושלום. השם ייקום דמו. אז הוא... אחרי ש... שאתם לא, אני לא יודע, זה היה לפני המון שנים, יותר מ-20 שנה. בדרך כלל רובכם לא זוכרים את המציאות, אבל באותה תקופה, כל עם ישראל התאחדו והתאגדו והתפללו בכותל וכו', ואיזה... היה בכותל באותו זמן יותר מ-1,000 איש שהתפללו להצלחה ושיחזור הביתה. ולאחר מכן, בשבת זה היה, הצבא עשה איזה מבצע להוציא אותו מידיים של המחבלים, והם קלטו שהם הגיעו והם הרגו אותו. שמיקום דמו, ימח שמה ויאבד זכר. אז התקשורת כמובן, ססה, שמחה, הנה הדתיים התפללו, 100,000 איש, ווואלה, לא קרה כלום. אז הביאו את אבא של נחשון וקסמן, שהוא יהודי ירא שמיים, איזה אמונה יוקדת. שואלת אותו הכתבת, הנה, מראה לו את התמונה שכולם בכותל, הנה, התפללתם לשם, והוא לא ענה לך. הוא אמר לו, בטח שהוא ענה. אמר לו, מה הוא ענה? הוא לא ענה. אמר לו, הוא ענה, הוא אמר לו. אמר לה, גם לא, זו תשובה. לאבא מותר להגיד לא. היא כמעט מתה. אמר לה, אני מקבל את זה באהבה גמורה. אני מגיש בקשה. מה, אני מחייב את הקדוש ברוך הוא? אנשים חושבים, אני פללתי, הוא חייב לענות לי. תגיד לי, מי אתה בכלל? אתה תתפלל כי אתה צריך להתפלל. מה שיקרה, זה כבר עוד עניין בפני עצמו. אתה לא כך שחלכת לקדוש ברוך הוא, אני מכריח אותך. מי אתה בכלל? אתה מבקש, והקדוש ברוך הוא יבחן אם זה טוב לך או לא. אם זה טוב לך תקבל, ואם לא הוא יגיד לך, איבני, לא.